ביאקי פאודר 6. סבבה, סיכוי די גדול, לא? אני מנסה אני מנסה באמצעותן. זה ייעלם לי אבל. ללחוץ פיוס או לא? פיוס או לא? רגע. כואב לי הלב. יאללה, בואו נספור ביחד. 1, 2 עד 12, 3, 4, 5, 6, 7, 1, מההתחלה. 2, 3, 4, שתוק. אל תדבר בבנט. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, טק ניסיתי. אלק עבד, פז עבד. שתקו, אני מנסה פלוס 7 על הגילים. שתקו, מה אתם צוחקים? הופ, עשיתי הטיה. רק שלא ייעלם לי. שתוק, יא ג'חנונן, שתוק. אתה עושה לי נח שאתה מדבר. שתיים, 3, בואו נספור ביחד. 5, 6, 7, 8, 9. מההתחלה, יאללה, לא הלך לי. רגע. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אני אשכרה מנסה. 10, 11, 12. נכשל. עבד לי! פס עבד!